שלום חברים, בואו לפתוח איתי את קופסת הטרנדים של גילגי במהדורת האול סטארס. יואו, איזה דברים מטורפים. תסתכלו, הפירמידה מסתובבת על הכלי. הסוכריות המיוחדות האלה, תסתכלו, במלא טעמים. בקבוקי השעווה המטורפים. וגם סמוץ' יפני בצורת חתול. וסקווישי מקדונלדס מיוחד. וביצת עין עם עין. תפוז שמואכים. וגם קלמנטינה, אותו דבר עם התפוז שמואכים. ומילקשייק מנו שאפשר למחות, מטורף, טרנד מטורף, ומחיאות כפיים לדבר הכי טוב, הכי מטורף שיש, חתול סקווישי מטורף עם שערות הכי סטייל מטורף ברמות על.